בבקשה, דוקטור דיין. קהל נכבד, כבוד גדול הריף עליי המוסד הזה בהזמנה לנאום בפניכם הערב. זו זכות גדולה לייצג קהילת לומדים שגם כרגע, עליי להודות, אני חש כאחרון לה, כשם שחשתי כשהתחלתי את לימודי התואר הראשון כאן במוסד הזה לפני כ-12 שנים בחוג לספרות. מושג חשוב שאספתי אז בשנתי הראשונה באחד מאותם שיעורים מבואות עמוסי מושגים ושמות נקרא נקודת סיגור. הכוונה היא לאופן שבו מתארגנת יצירה עלילתית על מנת להגיע אל רגע חתימתה, שבו היא מתגלה כביכול במלואה לעיני הקוראים המסוגלים להבחין כעת בסופה במהלכה השלם. הרשו לי אפוא כתלמיד ספרות לקרוא במעמד הזה מתוך נקודת הסיגור שבו, שעבורי, כמו עבור חברותיי וחבריי כאן, חותמת דרך ארוכה ומפותלת, שלרוב הייתה חכמה מאיתנו, העורכות והעורכים בה, וידענו בהליכה לאיבוד, סיבובים במקום וחזרות מתסכלות לנקודת המוצא. תהליך כתיבת דוקטורט הוא מסלול ארוך של מאמץ מנטלי ורגשי, לעיתים הפיזי, והרי כבר בראשית המאה ה-17 הזהיר רוברט ברטון, איש אוקספורד, מפני המלנכוליה הכרוכה בעיסוק עיוני. כל אלה שעשו במחקר והוציאו שעות ארוכות ובודדות בישיבה מול ספרים, מנהלים דיונים פנימיים עם כותבים והוגים שכבר חלפו מן העולם, בעודם ספונים בבניין הספרייה בחדר צדדי, חסר חלונות, לאור פלורסנט חיוור, יודעים מראה שחורה סטודנטיאלית מהי. אבל אולי דווקא בזכות אותה מראה שחורה, אותם רגעי שתיקה שבהם הטלנו ספק בעצם נחיצותו של המחקר שלנו לאיש זולתנו, ויכולתו לתרום דבר מה לעולם, מתגלה בשלב זה אופיו הנוסף המזכך של מסלול הכתיבה. עד כמה היה עשוי גם מעיקשות בריאה, מהפניית עורף לעצלות ולייאוש, מהעבודה רבה ומהתמדה, כשמתחת לחריצות הגלויה שכנה, גם אם לעיתים מכוסה, משיכה להנאה וליופי שיש ברעיון, בידע, ביצירה ובלימוד. זהו מסלול שבסופו הפכנו למושאי עיוננו, מסלול שהסתכם בספר, חתום בשמנו. נשות ואנשי ספר יקרים, אני רוצה לומר כאן שעל אף אותה מלנכוליה מחקרית, יש טעם בהוספת ספר לעולם. אספר לכם ברשותכם סיפור קטן. בתואר השני, במקביל ללימודי הספרות, החלתי להורות את המקצוע בתיכונים. כיום אני מלמד ומרכז את לימודי הספרות בגימנסיה העברית הרצליה. בה לימד לפנים ספרות יוסף חיים ברנר, אשר לא הקדשתי את עבודת הדוקטורט שלי. לא כיוונתי זאת כך, הדברים התארגנו מאליהם, אפשר לומר כמו בסיפור. על מורה הספרות בימינו, והדברים ידועים ותקפים לרבים מתחומי הרוח הנשענים על המילה הכתובה, להתמודד עם מעמדו ההולך ורופף, כסוכנה של אמנות שעצם קיומה בעולם, הולך עד ונדחק אל תחום האיזוטרי כמדיום נפסד. יש להכיר בכך. עליו למצוא צידוק לעצמו ולתחום הידע שלו, להתעקש, להתמיד ולעשות במלאכה. כמו בעבודת הדוקטורט, הצידוק עולה מתוך ההתמדה, וישנו עוד סוד נלווה. כי ספר בסופו של דבר נועד לקוראים. במובן המופשט, אפשר גם המיסטי ואף הסימביוטי של המילה, כשם שהוא תורם לקיומם ומתקיים דרכם. כשרק התחלתי ללמד ספרות בבית ספר פרטי אקסטרני לילדים מאוד קשים, שנפלטו מכל מסגרת אחרת, פגשתי בתלמיד שנקרא לו קנטט. הוא היה שתקן ולקוני. היו לו עיניים נוגות ועייפות. וכל ששמעתי ממנו בתחילת שנת הלימודים היו שאלות כמו, מה, את כל זה נצטרך לזכור? ולתשובתי הכנה היה מתמלא עוגמה, מנית בראשו ושב ומתכנס בשתיקתו. והנה יום אחד אנחנו קוראים בכיתה בסיפור האהבה, סיפורה הקצר של אהרון אפלפלד. בתחילתו נשאל הגיבור הנמלט מימי השואה אם ישתה כוס תה, והוא עונה, כן, כוס תה חם. בסופו, כשהוא נשאל חזרה אל הזוועות וכמעט ניטל ממנו כוח הדיבור, הוא נשאל, קפה? ועונה, קפה. 3 נקודות. תה תרים באותו רגע את ראשו, עיניו זרחו, אני לא צוחק או מגזים, והוא אמר, זה כמו בהתחלה, עם התה רק 3 נקודות, אלא שהפעם שתק מאותה התרגשות של רעיון שהפציע במחשבה, אך עדיין לא נוסחת בו. על כל פנים זה היה רגע של גילוי ושינוי.
עברו כמעט 10 שנים מאז ומעולם לא ראיתי תמורה גדולה וחדה יותר בתלמיד. ההבנה של הסיפור מתוך אותה אנלוגיה פשוטה שיצר אפלפלד פתחה בתי תשוקה וסקרנות בלתי צפויות ללימוד. הוא הפך לתלמיד ערני, שואל, עונה ומקשה. הוא התחיל לקרוא ספרים בהפסקות. היה שוקע לתוך קורסה במסדרון עם עותק חבוד של דון קיחוטה, ולשם החבריו המלגלגים עליו היה מרים מבט משועמם וחוזר לקרוא. פעם בסוף שיעור הוא חיכה לי מחוץ לכיתה ואמר, תגיד עגנון, יש לו את הרופא וגרושתו, את האדונית והרוכל, וגם כל העסק עם הירשל ובלומה, בספרות שלו. הוא מחפש אהבה, נכון? וזאת הייתה אחת ההבנות היפות ביותר ששמעתי על עגנון. למה אני מספר את כל זה? כדי לומר כבר מה נחיצות המחקר, הרוח והספר. להגיד שרגעים או אירועים כאלה של ט' וסיפורו של אפלפלד הם רגעים המצדיקים את מפגש האדם עם המילה הכתובה. השתיקה זקוקה למילים. ספר הופך את המילה למעשה. מעשה של תשומת לב, ריכוז, קשב לזולת, שהוא למעשה קשב פנימי, רגע שבו העולם עוצר ומתבונן בעצמו ולומד להכיר את עצמו מעט יותר. זהו המחקר. הוא פותח בעולם מקומות שותקים או אילמים, מדבב אותם אל הקיום, קורא להם בשם ונותן להם בו חלק. אין לדעת מתי רגעים כאלה יתרחשו, אבל הם מתרחשים. ולכן הדרך היחידה לאפשר את התרחשותם היא להמשיך ולעשות, לכתוב, ללמד, ללמוד, לחקור ולקוות להם. יש להמשיך ולעשות במלאכה. והחתום בדבריו של רבי חיים ויטל, שכתב בשם הארי הקדוש בספר עץ החיים, כי אין לך גילוי גדול יותר מכתיבת ספר, שאין הכותב אותו יודע מי הם המעיינים בספרו. שאו ברכה. תודה לדוקטור יונתן דיין. אקורד הסיום שמור לדוקטורים החדשים. דוקטור אבי מוטיל, בבקשה.